מבינה רגע? אהלן אורלי. אנחנו מטפסים כמו מניאקים. זאת העלייה לבורינג פוסן. המפלים של בורינג פוסן. אני רואה את המפלים. נדאג לדרך לנו רק שהיא תגיע. היי אורלי, תעשי היי. רואים מפה כבר את הזה, את ה... הנה הגשר שהם דיברו עליו, אני חושב שלשם מגיעים. הריעו לה! לא רוצה להמשיך הלאה? לא, אז בואי. בזה גמרנו את הזה. אנחנו רואים את המפל. המפל הוא מפל ממש מפלי, אבל אנחנו לא רוצים ללכת יותר רחוק.